ביצה שאף אחד לא מבין. אמא, אבא, ביקי, משקים אותו תמיד. שאלות משונות, מתיישנות מהר. בעזרת הגמסומים שמסדרים את כל העניינים. קסם כל הקסם של הורים וגם של בריאות. זה קסם כל הקסם של הורים ושל בריאות. אבז ליגו מידו ירו מתגויה בנחה שנה ובאתם הולדת שיף גדול מקשק שמולד. זה קסם כל הקסם של הורים ושל בריאות. זה קסם של הורים. כן, בטח.